לדעתי הבית הזה לא היה. היה, היה. היה, היה. זה היה, בטח. בואו נכנס פנימה. את האחים הפריאט אני מכיר כבר הרבה שנים. שלומי הבכור הקים את העסק, יובל הצטרף ראשון. גדי מיד אחרי, עשינו הרבה דברים ביחד. את אילן, האח הלא צלם, לא הכרתי, אבל כולם היו פה, 4 בפברואר לפני 25 שנה. כל הזמן רצו פה חיילים, רצו, רצים, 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 צוות גיפו, רצים, רצים. וזה שהם שוברים את החלונות וזה... פה, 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 פה. תשמע, זה פתאום אתה רואה ירוק יפה וכאלה דברים, זה... הם ילידי קריית שמונה, הטבע והירוק זו הסביבה שבה גדלו, אבל אותו לילה מר וקר היה הדבר הכי רחוק מפסטורליה צפונית שהכירו אחים הפריאט. 4 בפברואר 97, 6:50, איפה כל אחד מכם נמצא? אני נמצא בתוך הרכב, עם סקאנר באוטו, ואז אני שומע קצת אחרי 7, מישהו שצועק בקשר, אסון, אסון, דרדר נפל. דרדר זה מסוק. כן. דרדר נפל. איפה אתה גיאוגרפית? בקריית שמונה. אני בא לצאת החוצה, ואני רואה את אח שלי אילן. באתי לבקר את ההורים שלי. רואה את שלומי, והוא אומר לך... קרה משהו, בוא נראה מה קורה, אתה רוצה להצטרף אליי? אמרתי, אוקיי, בוא. אני הייתי באולפנים, ומתכוון לצאת הביתה. אני 20 דקות לפני עוזב את האולפנים שלנו, ונוסע לכיוון תל אביב חזרה, ובאזור עמק החולה אני רואה את המסוקים. אתה באוויר. רואה אותם באוויר, אני נעצר בצד, פותח את החלון, אתה שומע את היסורים. מקבלים את האורות, מחליפים מיקום, נשארים באותו מקום. אתה רואה שיש משהו מוזר. מוזר. וזה צהל וכרחור, וואו, זה היה משהו מאוד מאוד לא... הם מצלמים את הצפון כבר 30 שנה. מלחמות, מבצעים, חטיפות, פיגועים, הרבה טבע. שורת החולה. אבל לערב שבו התנגשו באוויר שני מסוקים... אסון המסוקים. אף אחד לא כתב פרוטוקול. אנחנו בעצם רואים איזשהו משהו שנראה כמו איזה פיצוצים כאלה, אבל... ואני אומר לו, אני חושב פה שלא נראה לי שזה מסוק. משהו לא ברור, אילן. זה לא יכול להיות מסוק. הנורים האלה מתוך המסוק, תכף המסוק מתפוצץ. זה הפיצוץ. של המסוק של הנחל. של המסוק של הנחל. הספקת לראות? יש לי. ברגע זה אנחנו מבינים שיש משהו במושב עצמו, ביישוב עצמו, ואני נוסע לשם. כן! כן! בהתחלה כשאתה מבין שזה מדובר על שני כלי טייס, אז אתה עושה כזה בראש מה עובר לך, אז אתה יכול להיות שזה שני מסקרים. כלומר, שרק זה ייגמר ב4, נכון? זה הערכה הראשונית שלי הייתה, ואתה מתוך הכירות... שני טייסים פה, שני טייסים כן, פה. כן, שני צוותי אוויר. באיזה שלב מתחילים ליפול לסימונים נוספים? ככל שאתה מתקרב ואתה רואה את העוצמה של הנורים שעפים, אני כבר מתחיל לעשות בראש חשבון שכנראה זה קצת יותר מורכב. בהתחלה כשנכנסת, רצית לראות איזשהו מסוק שנפל, אז היה צריך לראות איזשהו אש או משהו, אבל זה עדיין לא היה. פתאום איזושהי אלונקה ואזרחים שסוחבים חייל ועוד חייל, ואני זוכר את מנחם הורוביץ התקשר ושואל, יובל, מה יש לך? הוא עמד לעלות לקראת שידור, מה קורה? כמה הרוגים יש? כמה פצועים? ואז אני אומר, רגע, 1, 2, 3, 4, 5, ואז אני שומע אותו צועק כאילו שזה לא הגיוני, כאילו אתה כנראה משהו שהוא לא הגיוני. אני כל הזמן חיפשתי בעצם ניצולים, איפה? אמרתי, אולי כינסו אותם באיזה מקום, ואתה לא יודע באותו רגע שבעצם אין בכלל ניצולים. אתה צילמת מתוך איזשהו רצון לראות, למצוא איזשהו מישהו חי, ואתה רואה את הרופא שצועק, אוקיי, קדימה, לחפש. יש פה פצועים! ואתה מחפש, אתה הולך אחרי החיילים, אתה נותן להם גם איזשהו סוג של איזושהי תאורה מסוימת. דני, תאיר. תאיר, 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 עזבו. לא היה אור, גם לכוחות חילוץ, וכל הזמן בעצם פנסים שלנו, של המצלמה, אז זה מאוד עזר להם. אז כל הזמן היית שומע, תאיר, תאיר לי פה, תאיר, ואני עומד ואני אומר לו, אני מאיר, אני מאיר, שחלק מהזמן אני לא רואה בגלל עדים. מה זה? של מי? של
כנראה שמישהו היה זה כאוס שלם על העצים, קידבקים, נשקים, תפילין זרוק. כאוס שלם, אבל דממה. תוך כדי הליכה אני נתקל בכל מיני דברים, וזה, מבחינתי זה, זה, זה קידבקים. אחרי זה אתה מבין שזה בעצם גופות. וכמה שנשמע לא טוב, אתה רוצה שמישהו יצרח. כי מישהו שצורח הוא חי. כי מישהו שצורח הוא בסדר. הגיע אלוף במילואים יום טוב סמיה, שבאותה תקופה מפקד תת אלוף, מפקד אוגדה צפונית. אתה קח את המספר הישיר שלי. ואני לוקח אותו טיפה הצידה, מחבר אותו לרמת חיל האוויר. שניהם 37 בכל אופן. ואני שואל אותו על כמה אנשים מדובר. 33 שלנו, אל תדבר שם. שניהם ביחד? אז שאלתי אותו בשני המסוקים, הוא אומר לי לא. כל אחד, כל אחד. ואמרתי, מה הוא בדיוק אמר? 70 הרוגים? מה, על מה הוא מדבר בכלל? ואז אתה מבין שאנחנו בסדר גודל של אירוע קשה מאוד. זה הבית ממול. הבית שנפל עליו, המסוק בעצם היה מהצד השני. מהצד השני של הבית אתה לא רואה כלום, אתה רואה רק עשן כזה. אבל פה, כשאתה עובר לזה, פתאום אתה רואה את הארץ, כן. אנשים פה נכנסו לתוך האש והוציא חיילים. רגע, תעיר לנו לכאן. מהיר. כל פעם שאתה מגיע בנקודה מסוימת, אתה אומר שקודם זה היה הדבר הכי גרוע שראית, אתה רואה דברים הרבה יותר גרועים. כל פעם אתה מתקדם ואתה רואה דברים שיותר גרועים מהפעם הקודמת שראית. אחרת. אני זוכר את המנועים פה. המנועים של הזה היו פה על הכביש. אף פעם לא הייתי פה. אף פעם, באמת. אבישי לוי. הוא היה אחד הטייסים במסוקים. יסיס עדן. הוא הטייס הבכיר, הוא היה יותר זהו. בתקופה שאני, זהו, הוא היה מילואים. יובל, פה באזור הזה עברתם עם האלונקה? פה לחצות את הנחל. נכון. בוא מכאן, בוא נחל. אתה רואה שם בצילום חייל שנכנס לתוך הנחל, מרים את האלונקה שחלילה הגופה לא תירטב. זה היה אחד הטייסים. זה היה סבוך כזה, אתה יודע, אתה הולך בזה וחושך, חושך, חושך. רוצים את הנחל הזה. הכל נהיה פראי. שלום לכם, כאן מערכת החדשות של ערוץ 2. אנחנו מוסרים כעת ידיעה מפי צה"ל על כך ששני מסוקים... זה הלילה נורא. התמונות המזעזעות שהעבירו האחים אפריאט הגיעו לכל בית בישראל. רואים את התמונות האלה ליד שער יישוב. אבל הייתה תמונה אחת מיותרת. אנחנו רואים פה חלק מן התכולה של המסוק. ראינו אפילו שם. על קידבק של חייל. במשך שניות ארוכות מדי התמקדה המצלמה של יובל אפריאט בקידבק של החייל משה סבן. תמונות שהיו חייבות לעוף בעריכה מצאו את עצמן בשידור באותו לילה. מה שעבר על משפחת סבן אפשר רק לדמיין. למחרת האירוע אני פותח את העיתון ואז שאני רואה את הנושא הזה של הקידבק. אני חושב שאני... קודם כל, אני הייתי כמה ימים אחרי, הייתי פשוט בסוג של אלם, אבל זה כאין וכאפס לעומת מה שקרה לכל משפחה ומשפחה שהייתה שם. אני כתבתי למשפחה של מושיקו, שאני זוכר, אני חושב שהמשפט הראשון היה, שלום, שמי יובל אפריאט, אני הצלם שצילם את הקידבק של הבן שלכם. משפחת סבן משפחה אצילית, לא כעסה על יובל, אפילו חיבקה אותו, פיזית. לרגל הכתבה, אבא של שיקו זל, אפרים סבן, גם הוסיף מחווה. חבר יקר, שותפי לכאב. היום לפני 25 שנים, בשמיים גשומים, בערב מלא עננים שחורים,
שם אלוהים עצמו לפנינו את אסף לקרבו, את עטרת ראשי, שיקו שלי. והותיר אותנו עם לב כואב ומדמם מגעגועים. עם השנים התחדדה בי ההכרה וההבנה כי קורבנות נוספים אסף אליו האסון הנורא הזה. קורבנות שהנפש שלהם עמדה למבחן קשה ומטלטל נוכח הזוועות בעת הגיעם לאזור האסון הארור. גם אתה חבר יקר שלי ושל משפחתי הוא אחד מקורבנות האסון הזה. במכתב זה אני מבקש לחבק אותך חזק ולהגיד לך שאני מכיר בעצב המלווה אותך נוכח המראות הקשות אליהם נחשפת וצילמת וליבי כואב את כאבנו המשותף. התמונות של הקיטבק עם השם של שיקו אינה אלא עוד תמונה עצובה כמו יתר התמונות שצילמו במציאות המסויטת באותו הערב. שלימדו אותי שהפעם זה הזמן של המשפחה שלי לשלם את המחיר. לא לך ולא לאף אחד אחר הייתה דרך להקל או לעדן עבורי את הבשורה. סמוך ובטוח אני כי אם הייתה דרך היית הופך עולם בשבילי. מאחל לך לכל עם ישראל שתמיד תצלם רק חדשות טובות. אוהב אותך בלב נקי אפרים בכל משפחת סבא.